ויקטוריה קרפנקו מאוקראינה דורגה אתמול במקום התשיעי. המאכזב מבחינתה גובה 1.36 מטר, היא מחרסון שבאוקראינה. אלופת אוקראינה על המקבילים, בת 14, יש לה עוד אולי 3-4 שנים להתעמל. יש לה רגליים מאוד חזקות, אנחנו כבר עוד לברות על הפתיחה. בקטע הזה אני ידעתי פעם מנגן על פסנתר, אתה... היא פותחת סך הכל בדאבל לאחור, בקרופיר, רגליים כפופות, אלמנט פשוט. קפיצת ידיים, סלטה לפנים בגוף ישר. אני יכול לומר לך, דני, שתרגיל של בנות על הקרקע הוא מאוד מעייף. השילוב של האקרובטיקה עם הריקוד... את מי? את הפסנתרן? את הפסנתרן ואת המתעמלת, כן. מאוד מאוד מעייף. בדרך כלל יש גם בתחרויות, יש ליווי מוזיקלי חי, או שזה תמיד... זה היה נהוג בשנים ה... בעבר זה היה כבר. כן, היום כבר זה לא. כאן ראינו קפיצת ידיים כפולה עם סלטה לפנים בגוף ישר. לא כל כך נקי. אבל אנחנו נסלח לה, זו רק הופעה. האוקראיניות... דורגו במקום השלישי באליפות העולם. פעם הם היו כמובן מאוחדות יחד עם הרוסיות ועם בנות בלרוס, ואז הייתה להם נבחרת שאף אחד בכלל חוץ מהרומניות לא היה יכול להתקרב אליהם ברמה. אבל היום זה...